מזמור עין וב, למנצח בנגינות, מזמור לאסף, שיר. נודע ביהודה אלוהים, בישראל גדול שמו, ויהי ושלם סוכו, ומעונתו וציון. שמה שיבר רשפי קשת, מגן וחרב ומלחמה סלע. נאור אתה אדיר, מהררי טרף. אשתוללו אבירי לב, נמו שנתם, ולא מצאו כל אנשי חיל ידיהם. מגערתך אלוהי יעקב, נרדם ורכב וסוס. אתה נורא אתה, ומי יעמוד לפניך מאז אפיך? משמיים השמעת דין, ארץ יראה ושקעת. בקום למשפט אלוהים, להושיע כל עם וארץ סלע. כי חמת אדם תודקה, שארית חמות תחגור. נדרו ושלמו לאדוני אלוהיכם כל סביביו, יובילו שי למורה. יבצור רוח נגידים, נורא למלכי ארץ.